הלימוד תורה, הקבלות שלנו, התהילים שאומרים. רבותיי, זה שכל רגע תסתכל בתוך השטויות האלה ותבלבל לעצמך את המוח, מה קרה עכשיו, מה עכשיו, מה קורה בצפון, מה בדרום, מה במזרח, מה במערב, זה לא יביא לך ישועה. שב תקרא תהילים אח שלי, שב תתפלל, שב תחזק עוד יהודי אח שלי, תשמע, קבל עליך תפילין. היום אצלי שתיים במשרד, שתי בחורים צעירים קיבלו עצמם תפילין, זהו, אני מניח תפילין. זה כיף לשמוע. עוד חייל בצבא השם שמגן וממגר את האויב. רבותיי, זו ההגנה שלנו. עוד יהודי קיבל עליו תשובה, עוד יהודי מתחזק, עוד יהודיה מתחזקת בצניעות, שמעתי מלא בנות גזרו את השמלות, גזרו. דברים שאנשים חזו, אלה שהיו במסיבה וראו, זה רשמים שלצערנו לא מחכו להם הם לעולם. זה דברים שאנשים הולכים לחיות עם זה, עם שריטה בראש, שאי אפשר להכיל אותה. אבל הם כאן התוודאו לאלוקים. פתאום רוצים להניח תפילין, פתאום רוצים לשמור שבת. רבותיי, לא צריכים לחכות לסתירות כדי להכיר את האלוקים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו. שלח לנו משיח צדקנו. יפיל את כל האויבים שלנו תחת רגלינו. זכותו של מרן הרב עובדיה יגן עלינו ועל כל ישראל, על כל החיילים, על כל הפצועים, ויחזיר הביתה בורא עולם את כל השבויים, בריאים ושלמים. כל כוחות הביטחון שלנו שהשם ישמור אותם. כל היהודים בכל מקום שהם בארץ ובעולם, שעכשיו הרבה אנטישמיות גם. שהשם ישמור כל יהודי, ישמור צאתו ובואו מעתה ועד עולם. אדוני צליחה על יד ימיניך, ככה, משמע שישמור עליהם שמירה מעולה, נזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן ואמן, חזקו ואמצו.